אני התבקשתי לדבר, קודם כל לענות לשאלה, למה אני קוראת להחלת הריבונות הישראלית על כל יהודה ושומרון ולא רק על שטחי C, כמו שהרבה אנשים מאוד מכובדים מציעים. אנחנו שמענו היום מהשגריר יורם אטינגר, שמסביר שבעצם ברמה הדמוגרפית אין שום סיבה לא לתת אזרחות לכל ערביי יהודה ושומרון, משום שהרוב היהודי בארץ ישראל ביחד עם יהודה ושומרון נשאר מוצק והולך וגדל משנה לשנה בגלל הילודה הגבוהה של הנשים היהודיות בארץ ישראל, וגם בגלל הפוטנציאל האדיר שלנו להביא לכאן עוד המון יהודים מאירופה ואפילו מארצות הברית וקנדה. אז אני חושבת שברגע שאנחנו מנטרלים את השאלה הדמוגרפית ומראים שהרוב היהודי יישאר רוב מוצק של שניים מול אחד, לפחות ברמה ההתחלתית ואחר כך הרוב הזה רק ילך ויגדל עם השנים, אז אנחנו מבינים שבעצם אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אוקיי, אם הבעיה הדמוגרפית מנוטרלת וטיפלנו בה, אז מה עדיף לנו? ואז נשאלת השאלה, מה יקרה, מה תהיה התגובה של הפלסטינאים במעגל הקטן יותר והעולם הערבי במעגל האזורי ואחר כך של העולם כולו בשני המקרים של החלת הריבונות הישראלית רק על שטחי C ורק או על כל השטח של יהודה ושומרון. והטענה שלי היא שהתגובה תהיה אותה תגובה. מה שלא יהיה, הם יגיבו בדיוק אותו דבר אם אנחנו ניקח רק חלק מהשטח ואם אנחנו ניקח את הכל. מבחינת החלת החוק הישראלית, אז אני תמיד אומרת, למה לשלם מחיר מלא על חצי עבודה? הרי אם אנחנו נצטרך בסופו של הדבר להתמודד אחר כך עם ישות עוינת בשטחי A ו-B, שעליהם אנחנו לא נחיל את הריבונות הישראלית בהתאם לחוק הבינלאומי, אז תהיה לנו ישות שתהיה עוד יותר עוינת, שמעצם היותה פה, מקרסמת יום יום בסמכות שלנו, בזכויות שלנו הריבוניות על השטח. וגם על הלגיטימציה בכלל לקיום המדינה היהודית באשר היא, באיזה גודל אשר היא, מערבית לנהר ירדן. אז בעצם אם אתה משלם מחיר מלא על חצי העבודה, אז זה לא הגיוני. עכשיו, מה יכול להיות המחיר הזה שאנחנו נשלם? מה עלול להיות המחיר הזה שאנחנו נשלם? ובל נשלה את עצמנו, יש מחיר. הסברה שלי, ואני חושבת של הרבה מהחברים פה בחדר הזה איתכם, הוא שהמחיר שווה ומשתלם. עכשיו, לגבי הפלסטינאים ספציפית, אנחנו צריכים להסתכל על הישות הזאת שנקראת הרשות הפלסטינית שבהנהגת פתח של הימים אלה ביהודה ושומרון, כאשר האחים המוסלמים שולטים במצרים וגם ברצועת עזה באמצעות חמה. אז יש מעט מאוד אפשרויות שפתוחות בפני הרשות הפלסטינית. יש לנו הנהגה שלא מייצגת בעצם את הציבור, שכבר בינה לבין עצמה מאיימת כל הזמן שהיא רוצה להתפזר, כי אין לה לגיטימיות, כי הציבור לא סובל אותו, כי הוא מושחת עד היסוד, וכי החיבור שלהם אל הארץ הזאת לא כזה חזק. עכשיו, אני תמיד אומרת, בסדר, אל תאימו עלינו, פשוט תעשו את זה, תתפזרו, זה בסדר, אנחנו יכולים לקחת את השרביט מכם, בלי שום בעיה. ומעבר לכך, אני חושבת שלנוכח הדמורליזציה ששוררת בקרב הרשות הפלסטינית, הנהגה של הרשות הפלסטינית, ממה שקורה בתוך השטח, אז התגובה של הכוחות, בעצם זה הבעיה, הכוחות המזוינים של הרשות הפלסטינית, שזה בעצם צבא שהוכשר על ידי הצבא האמריקני בשנים האחרונות, התגובה של הצבא שלהם תהיה פועל יוצא מהדרך שבה אנחנו עושים את זה. אם אנחנו עושים את זה ברעש ובצלצולים, אז בעצם אנחנו נדרוש תגובה אלימה מהם. אם אנחנו נעשה את זה כצד אדמיניסטרטיבי, כצד של פשוט בוא נשפר את המצב של החוק והסדר ביוש, באמצעות החלת החוק הישראלי הרבה יותר ליברלי מאשר חוק הג'ונגל ששולט שם עכשיו תחת הרשות הפלסטינית, אז אני מניחה שהתגובה תהיה מתונה בהתאם. וגם כן, אם אנחנו מראים להם שאנחנו רציניים, אז אנחנו נשיג גם הרתעה.
אם אנחנו עושים את זה תוך התנצלות וכולי וכולי, אז התגובה שלהם תהיה בהתאם. הם יגידו, הם לא חזקים ואנחנו יכולים לבחון אותם. אגב, לגבי שאר העולם, אז בואו נתחיל רגע עם השכנה הכי קרובה, ירדן. אז כשאנחנו רואים שהאחים המוסלמים משתלטים על מדינה אחרי מדינה בעולם הערבית, אז אנחנו מבינים שהממלכה האשמית, בלי שום קשר למה שישראל עושה, עכשיו עומדת בפני איום שלא היה כדוגמתו, לפחות מאז המלחמה עם אש"ף בשנת 1970. ויכול להיות שזה איום אפילו יותר חמור, משום שהוא כלל ערבי, כלל אסלאמי ולא רק בתוך הירדן. ואני לא יודע כמה זמן הממלכה הזאת תאריך ימים. מה שאני כן יודעת זה שני דברים. א', ההאשמים, לא, הם יקבלו את זה בברכה. כי בעצם אנחנו ננטרל איום קיומי מאוד גדול על הממלכה, בזה שאנחנו בעצם אומרים שאנחנו הבוס ביוש. המעשה הזה של ישראל ינטרל את הטענה שירדן היא פלסטין מבחינתם. הם ישמחו הרבה יותר על ישראל במצב כזה מאשר במצב של אין שולט אמין ושהכל בעצם לא ברור מה שקורה בתוך יהודה ושומרון. וחוץ מזה אנחנו ננטרל איום מאוד גדול עליהם, שזה הפלסטינאים שנמצאים בגדה המערבית של נהר הירדן, שרוצים להתחבר עם הפלסטינאים שנמצאים בגדה המזרחית של נהר הירדן. דבר שני זה ש במידע ובכל זאת המעשה הישראלי לא ימנע את ההשתלטות של האחים המוסלמים בירדן כפי שקרה עכשיו במצרים. אז בעצם אנחנו מחלישים את האחים שלהם ביהודה ושומרון. ואז עוד פעם זה מחליש אותם בצד השני. אנחנו כל הזמן מסתכלים על הערבים בצד אחד ובצד שני כאילו הם באמת עמים שונים, הם לא. מה שקורה בעזה השפיע על מה שקרה במצרים. השתלטות חמאס על עזה חיזק את האחים המוסלמים במצרים. החלשת האחים המוסלמים ביהודה ושומרון על ידי החלת החוק הישראלית על יהודה ושומרון גם יחליש את האחים המוסלמים בירדן, וזה דבר מאוד חשוב. אפילו אם הם ישתלטו בסופו של הדבר על ממלכה, המשטר שלהם יהיה הרבה פחות ריכוזי והרבה פחות חזק, לפחות בשלבים הראשונים, שזה חשוב. באשר למצרים, אז קודם כל אנחנו לא מדברים על עזה, ועזה עכשיו אני חושבת צריך להתייחס אליה כיחידה טריטוריאלית אחת עם סיני. יש לנו משטר חדש במצרים שמונהג על ידי האחים המוסלמים, אז ברור שהם לא יאהבו את הדבר הזה. מצד שני הם צריכים לארגן משטר. אז אם אנחנו נעשה את זה בשנים הקרובות לפני שהם באמת יכולים להיות חזקים כמו האייתולות היו בשנות ה-80 באיראן, אז הם, התגובה שלהם תהיה מינורית, כי הם לא יהיו בעלי האמצעים לעשות משהו עם זה, וזה מאוד חשוב. ואז הם גם ילמדו לחיות עם מצב שונה מההתחלה. אנחנו צריכים להסתכל על האיום הגדל והולך ממצרים כתוצאה מהשתלטות האחים המוסלמים. אז אנחנו רוצים לנטרל את האפשרות שבזמן שאנחנו צריכים להתעסק עם חזית חזקה וחדשה בדרום, שאנחנו נצטרך גם להתמודד עם חזית נוספת במרכז הארץ, במזרח הארץ. ועצם ההחלת החוק הישראלית על יהודה ושומרון ינטרל בצורה רצינית את האיום הצבאי הרובץ לעבר מרכזי האוכלוסייה הישראלים במרכז הארץ ממזרח, בזמן שאנחנו צריכים להתמודד עם איום מחודש מדרום, שזה מאוד חשוב. דבר אחרון שצריך להבין לגבי מצרים הוא שהמצב הכלכלי שם כל כך גרוע, שלפי דעתי תהיה להם בעיה מאוד מאוד גדולה לצאת עם תגובה צבאית חזקה נגד ישראל בשנים הקרובות. אין להם מה להכיל את האזרחים שלהם. הם פשוט פשטו את הרגל. אנחנו רואים את זה בצורה מאוד מאוד חזקה עכשיו בקיץ, שאין להם כסף להביא לחם, להכיל את האזרחים של המדינה שלהם. ובמצב כזה היכולת שלהם באמת להגיב במהלומה צבאית קיימת. עכשיו, אני דווקא חושבת שהתגובה הכי גרועה שאנחנו נתמודד עמה, גם אם אנחנו נחיל את החוק הישראלי על שטחי C בלבד, וגם אם אנחנו נחיל את החוק הישראלי על כל השטח, יהיה דווקא מאירופה. כי אירופה היא עכשיו זאת שמובילה למשל את כל המהלכים, גם של חרם על ישראל, וגם של כרסום הסמכויות
של ישראל בשטחי C. היא בעצם נוקטת בעמדות יותר קיצוניות מהפלסטינאים בכל מה שקשור לריבונות ישראלית בירושלים, למשל. כאשר הפלסטינאים מדברים על, לפחות חלק מהם מדברים מול הקהלים המערבים על אפשרות של בירה משותפת, כן, של ירושלים, בין ישראלים מצד אחד, ישראל והפלסטינאים מצד שני, האירופאים, כמו גם מחלקת המדינה האמריקנית, בכלל לא מכירים בזכות של ישראל למערב ירושלים. והם אומרים שהם לא ישנו את הדעה שלהם כל עוד אין הסכם בין הפלסטינאים לישראל. זאת אומרת שקודם כל הפלסטינאים צריכים לקבל את זה, ואז אולי רק האירופאים יקבלו את המצב הזה. והם עלולים להגיב בחרמות ובהקפאת יחסים וכל מיני דברים כאלו. אבל כאן גם כן אנחנו צריכים להבין שהיכולת שלהם להשפיע על הכלכלה הישראלית, על המעמד הבינלאומי של ישראל, מוגבל משני מישורים. אחד, האיחוד האירופי בעצמו, הוא נאבק על חייו היום עם קריסת האירו, עם קריסת הכלכלות ביוון, בפורטוגל, בספרד, באיטליה, וכן הלאה וכדומה. ואפילו ספרד עכשיו תחת המשטר הסוציאליסטי. הם לא יכולים להתמודד עם האתגרים הפנימיים שלהם, והם יהיו מוטרדים עם ענייני פנים במשך השנים הקרובות. זה דבר אחד. ודבר שני הוא שהאירופאים עצמם, הם לא יכולים להוביל את המצב הזה, את המהלכים האלו מול ישראל, אם הערבים, לא ירצו שהם יובילו אותם. עכשיו, כשהמעמד הכלכלי שלהם יורד, והערבים עלולים להגיב, אמנם בצורה קשה, אבל מינורית בשטח, משום שהיכולות שלהם הם לא כמו שאנחנו מדמיינים לעצמנו. אז מה האירופאים יעשו? הם ישגרו לכאן כוחות? הם לא יכולים, אין להם את האפשרות לעשות את זה. כן, אנחנו הולכים עכשיו לשלם אחר, זה הולך להיות בלתי נעים, אבל גם עכשיו לא נעים. עכשיו כל הדברים שמדברים איתנו עליהם, לגבי איומים אפשריים של העמדה לדין של ישראל בהאג וכולי, זה דברים שכבר קורים. הם קורים בזמן שאנחנו מאפשרים לישות עוינת, הרשות הפלסטינית, להמשיך לקרסם בלגיטימציה לא רק של החזקת שטחי C על ידי ישראל, אלא על הלגיטימיות של הקיום של מדינת ישראל בכלל. אז אם זה קורה עכשיו, אז ממה אנחנו מפחדים? כל האיומים שלהם הם בעצם מממשים עכשיו בזמן שאנחנו מאפשרים להם להחליש את עצמנו, להחליש אותנו. אז אם אנחנו באים לפחות במצב של כוח, שיש לנו את הקלפים בידינו, שנטלנו את הקלפים לידינו, אז היכולת שלנו להתמודד עם האיומים האלו הכי גדולים, הרבה יותר גדולים. ודבר אחרון חביב שלגבי העניין הזה, גם של אירופה וגם בכלל של הערבים, אנחנו מדברים כל השנים האחרונות על הסברה ישראלית, הסברה ישראלית. למה ההסברה הישראלית כושלת? היא כושלת משום שאנחנו בעצם לא רוצים להגיד שזה שלנו. עכשיו, אם רק הפלסטינאים אומרים כל הזמן שיהודה ושומרון שייכים אליהם, כמו גם תל אביב ועכו וכולי, אבל בעיקר השטח הזה, אז, ואנחנו אומרים שאנחנו רוצים שלום, ואנחנו מנסים להגיע למצב של פיוס איתם, אז למה שאנשים יבואו אלינו? אנחנו לא יכולים להסביר למה בעצם מותר לנו להגן על עצמנו, אם אנחנו לא מתווכחים עם עצם הקביעה השקרית שלהם, שיהודה ושומרון לא שייכים אלינו, שאנחנו כובשים בארצנו. וזאת הבעיה. אז עוד פעם, אם כל הקושי שבעניין, ויש קושי, אני חושבת שיש תמימות היום, לא רק בחדר הזה, אלא בחלקים נרחבים ומעגלים נרחבים מאוד של הציבוריות הישראלית, שהגיע הזמן כבר לקחת את הדברים בידיים ולהכיל את החוק הישראלי. על שטחי C או על כל שטחי יהודה ושומרון, וזה מאוד חשוב, זה קפיצה קדימה ברמת המודעות הציבורית באופן מאוד חשוב. ואני רק אומרת שמה לעשות, איך לעשות, אז אנחנו נשלם אחר, ועוד פעם, אסור לנו להשלות את עצמנו בעניין הזה, זה לא יהיה קל, אבל אני פשוט חושבת שעדיף לשלם אחר כדי לפתור בעיה, מאשר לשלם את המחיר כדי לא לפתור את הבעיה.